מישהו היה צריך להביא אותם. ואני שמח ש... אני נבחרתי לזה גם, חלק מאותם אנשים שנבחרו לעשות את המשימה הזאת, ועשינו את זה בצורה הכי טובה שאכלנו לעשות. בסך הכל אנחנו היינו מומגנים בצורה הטובה ביותר, מד"א דאג לנו שאנחנו נהיה מוגנים, וגם כשהסתכלנו על האנשים האלה בעיניים ראינו עד כמה שהם שמחו לראות אותנו, שמחו שמישהו בא ודואג להם פה בארץ. זה עשה טוב. ברגשה שלי שעשינו משהו שבאמת, כאילו, הם חיכו לזה כל כך הרבה זמן להגיע לפה לארץ, ומאותו רגע שהם עלו למיניבוס ועד שהבאנו אותם לתל השומר, באמת הרגשה הייתה מדהימה, משהו שאני באופן אישי הרגשתי, משהו שעשיתי מכל הלב, משהו שבאנו ועזרנו, לא רק אני, גם מבחינת מגן דוד אדום, שבא ועשה את הכל בשביל לעזור לאנשים האלה. ומבחינתי הרגשה מדהימה. אני מאחל להם הרבה הרבה בריאות, שיחזרו למשפחות שלהם. ואני מאחל להם רק טוב. חוויה של סיפוק, סיפוק מאוד גדול. לראות את הישראלים נכנסים בדלת של המיניבוס, שמחים שמגיעים לארץ, להיות חלק ממשהו גדול של מניעת זיהומים במדינת ישראל, במיוחד של הקורונה. לקחנו אותם ישירות את תל השומר, הם היו שמחים כל הדרך. וזו הייתה חוויה יוצאת דופן. אני באמת מאחל להם שה-14 יום האלה יסתיימו להם כמה שיותר מהר. המשפחות שלהם מחכות להם. שיחזרו הביתה כמה שיותר מהר, בריאים ושלמים.